טוב. סימן, נעבור לסימן קוף זין. סימן מורכב מאוד, בטור בשולחן ערוך יותר פשוט, אבל בטור מאוד מאוד מורכב. מה הדין של מי שאמר ספק אם יתפלל? אמר רבי אלעזר, אמר בברכות, ספק יתפלל, ספק לא יתפלל, לא יחזור ויתפלל. רבי יוחנן אמר, ולוואי שיתפלל אדם כל היום כולו, והלכתה כרבי יוחנן. אז קודם כל, גדר ספק אם יתפלל או לא יתפלל. מתי זה יכול להיות? זה יכול להיות הרבה פעמים שאנחנו לא זוכרים אם התפללנו באמת או לא. זה קצת חיסרון, הייתי אומר, בנו. מה זה, אתה לא זוכר אם התפללת או לא התפללת? מילא, אם ברך או לא ברך, לפעמים יש ספק, אבל על תפילה, לא. אבל יש ספק. רבי אלעזר אומר, לא יחזור ויתפלל. רבי יוחנן אמר, הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו, והלכתה כרבי יוחנן. הוא מפרש רי. פירוש ראשון של המחלוקת הזאת. דרבי יוחנן לא כאמר אלא בספק יתפלל, אבל אם ודאי לא שיתפלל, לא פליגה דרב יהודה. זה אמר פוסק אפילו באמצע ברכה, יש עוד מאמרה אחת, שמי שהתחיל להתפלל ושכח, אמר רבי יהודה, אמר שמואל, היה עומד בתפילה ונזכר שהתפלל, פוסק אפילו באמצע ברכה. פוסק אפילו, זאת אומרת, התחיל להתפלל כי שכח שכבר התפלל, וזה קורה יותר טוב, ספק אם יתפלל או לא יתפלל, זה ספק, אבל שכח שיתפלל, מתי זה קורה? בן אדם שרגיל יתפלל, נגיד מנחה קטנה ולא מראה, והתפלל פעם אחת, היה באיזה אירוע, התפלל מנחה גדולה. מגיע זמן מנחה קטנה, הוא רגיל להתפלל, פתאום באמצע התפילה נזכר שהוא כבר התפלל, מנחה גדולה, אז מה, אז אין עניין להתפלל. אז אומר רבי יהודה, פוסק אפילו באמצע ברכה. השאלה האם רבי יוחנן חולק עליו או לא, האם הוא, לפי רבי יוחנן אומר, הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו, אז אין לי זכר שיתפלל, יתפלל עוד פעם, מה יקרה? לא יקרה שום דבר. אז אומר הרי, מאחר ורבי יוחנן בוודאי לא פליג עד רבי יהודה, שפוסק אפילו באמצע הברכה. לכן, אז על מה נאמרו דברי רבי יוחנן, שהלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו? על דברי רבי אלעזר, ספק יתפלל, ספק לא יתפלל. סיכום לשיטת רי, אדם לא יכול להתפלל סתם תפילת נדבה. סתם אדם רוצה להתפלל, לא יכול להתפלל, צריך להיות לו ספק, או נראה בהמשך, על ידי חידוש הוא יכול להתפלל, שזה גם רי וגם רבי יוחנן כמובן סוברים. אבל אם האדם ודאי לא שיתפלל, והוא סתם רוצה להתפלל עוד בלי חידוש, תראה נראה מה זה החידוש, לפי רי לא אסור לחזור להתפלל. אבל פס פרש, דרבי יוחנן דווקא ביחיד כמה, ועדיית דרשותה. והשתה ולהיה כמו נדבה, כמו שהיחיד מתנדב קורבן נדבה, הריף משווה את כל הסוגיה של תפילות לקורבנות. אומר יחיד מתנדב קורבן נדבה, כך יכול להתפלל תפילת נדבה. אדם ודאי לא שיתפלל, אבל הוא רוצה להתפלל פעם שנייה, אלא שאת התפילה השנייה, אומר הריף, חייב להתפלל בנדבה, שאם הוא יתפלל אותה כחובה, אז נמצא כמקריב שני תמידים. הרי תפילות כנגד תמידים, אז זה שמקריב שני תמידים, זה אחר זה, וזה אי אפשר. אבל עדיין עדי חובה אסור, כן. ובציבור יש פה עוד כמה נקודות, כן. לפי הריף, יחיד אינו יכול להתפלל, מוסף נדבה, כמו שאני אומר להתנדב, קורבן מוסף. יחיד הרי לא יכול להתנדב קורבן מוסף, אז הוא גם לא יכול להתנדב, לא יכול להתפלל תפילת מוסף בנדבה. אז אם כן, איך יפרש הריף את רב יהודה, שאם הוא היה נזכר שהתפלל, פוסק אפילו באמצע ברכה, מה יהיה כגון שהתחיל להתפלל על הדעת הדחובה, ונזכר שכבר התפלל, פוסק, שאם יגמור אותה הדעת הדחובה, וכמרקיד שני תמידים, ואינו יכול לגמור אותה הדעת הדחובה, כיוון שהתחיל אותה הדעת הדחובה. כן, הריף צריך לפרש את רב יהודה, אני עושה פה קצת סדר, אבל תכף נסכם. אם כן, הריף אומר, למה רב יהודה אומר, לפי הריף יכול להתפלל כל תפילת נדבה, שלא כדברי הרי, שרק בספק יכול להתפלל. יכול להתפלל תמיד תפילת נדבה, אז למה הוא צריך להפסיק? אומר הריף, אדם לא יכול לעשות שטנז. חצי התפללתי על דעת תכשיל חובה, כי לא זכרתי שהתפללתי, והחצי אני מתפלל בנדבה, אין דבר כזה. אם התחלת על חובה, אז אתה כאילו גומר את הכל בחובה, ואסור להתפלל פעמיים חובה. ורבינו היי פרש, הידי רבי יוחנן על ידי חידוש, שאם יכול לחדש בדבר להתפלל, אם לא בא להתפלל.
חוואי מצמצם עוד יותר את האפשרויות, ואומר שגם רבי יוחנן שאומר, ולוואי שיתפלל אדם כל היום כולו, זה רק אם יכול לחדש דבר. הטור מסכם פה את הדברים, נקרא את הסיכום יותר בשולחן ערוך. שולחן ערוך אומר, אם הוא מסופק, מה בעצם הסיכום? ספק יתפלל, ספק לא יתפלל, הלכה כרבי יוחנן, ודאי יחזור ויתפלל. האם הוא צריך לחדש דבר? וזה אנחנו לא מקבלים את שיטת רב היי גאון, שאומר, לפי רבי יוחנן צריך לחדש, אלא יכול להתפלל, כי יציאה מהספק היא עצמו החידוש. הבית יוסף מזכיר פה בשם הרשב"א, ואומר, וכאמר רבי יוחנן, הרשב"א מפרש, אם רצה חוזר ומתפלל, זה תפילה רך מנינו, והלוואי יתפלל ויבקש רחמים כל היום כולו. ומי הוא? מתפלל ומתנה. אם לא נתפלל זו לחובתו, ונתפלל תהיה לנדבתו. כלומר, הרשב"א אומר, לפי רבי יוחנן, גם כשהוא בספק יחזור ויתפלל, זה כאשר הוא מתנה ואומר, אם התפללתי, אז יהיה זה לנדבה. אם לא התפללתי, יהיה זה לחובה, כי לוקחים את שיטת הריב. אז גם השולחן ערוך בעצם אומר, המשנה ברורה מסביר, אם הוא מסופק אם יתפלל, חוזר ומתפלל, ואינו צריך לחדש שום דבר. אבל אומר המשנה ברורה, מתנה. אם לא נתפללתי כשיטת הרשב"א, אם לא התפללתי אלה חובתי, אם התפללתי אלה אין דבר. כן, יש פה דיון. אבל, רק שהוא נקרא את הסיכום, אבל אם בריא לו שיתפלל, אינו חוזר ומתפלל בלא חידוש. בלא חידוש אינו חוזר ומתפלל, ועל ידי חידוש חוזר ומתפלל, מן דבר כל הפעם שירצה, חוץ מתפילת המוסף, שאין מתפללים אותה מן דבר, ובשבת ביום טוב אין מתפלל תפילת נדבה כלל. ואם התחיל להתפלל על הדעת שלא התפלל, צריך להתפלל, פוסק וכו', אפילו יכול לחדש. כלומר, רק נזכיר מה זה חידוש. חידוש, מגדיר השולחן ערוך הקר, גם בהמשך, זה חידוש בקשה. יש לנו 13 בקשות בתפילת עמידה. שלוש הראשונות, שלוש האחרונות, אסור לבקש בהם. אדם מחדש, חידוש, החידוש בתפילה זה לחדש בקשה חדשה. בקשה חדשה, אתה מביא פה שתי דעות, מה זה בקשה חדשה? יש אומרים דווקא אם נתחדש לו משהו. התפלל מנחה ואף אחד לא היה חולה בביתו, פתאום אחרי מנחה נהיה חולה בביתו, הריצו אותו לבית חולים, אז זה נקרא חידוש, כי יכול לומר רפאינו על חולה נוסף שלא היה קודם את תפילת המנחה. יש אומרים שכל חידוש של בקשה, יש אומרים שצריך לחדש בכל ברכה וברכה, אבל שחנוך אומר, מספיק ברכה אחת לחדש, אפשר לחדש בכל דבר. סלח לנו, אבינו, כי חטאנו, כמה חידושים שאנחנו יכולים לחדש בדרך כלל בבקשות כאלה, על מה חטאנו, לזכור ולבקש בקשה. תקע בשופר גדול לחירותנו לצאת מאלי או בני חורין, כמעט בכל בקשה, גם פרטית וגם כללית, אפשר למצוא נקודת חידוש, רק לא בשמה קולנו, אומרים הפוסקים, בשמה קולנו זה לא נשכב חידוש, כי בשמה קולנו אפשר לחדש כל דבר, אז רק אם יש לו חידוש בשמה קולנו זה לא מספיק, אלא חידוש בברכות האמצעיות. טוב, זה הרקע לסימן, אבל את ההמשך בעזרת השם נשתדל להשלים מחר.